עצרנו בדיסטרן, הרי כל יום היה הולך לבקר את אמא שלו. נכון, נכון. ואמא שלו, הרבנית חנה, עליה שלום שחוב בעצם מתחיל, הלולה שלה, אז היא... אז היא הסתרקה בין שבת זה היה. וברגע שהיא הסתרקה, אז... נצטרף הכיסא שלה, איפה שהייתה יושבת למעלה בעזרת נשים בשבת שבת. מה אימא? נצטרף הכיסא, וככה בעצם הבנו שהסתרקה. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת בתקווה הגדולה. רבה ענקית, שהרבי יבוא עם בקמגל, כן? מחובר. פה. שבן שבן תהיה. ובין חנגי קדומים. אז נגמור את ההתוועדות בתקווה. שהרבי כבר יתגלה. עכשיו. ואמר... והדור הזה הוא צריך הרבה רחמים. נכון. למה? למה? כי הדור הזה הוא קצת חלש. אבל הרבי אומר שהדור הזה זה כמו גמד על מצווה ענק. אז הגמד